station of Warren Street. Yes, sir.
134 to Warren Street. Thank you.
134 to Warren Street. Thank you.
station. Thank you.
Gateway Station. Three, four, two, Warren Street.
The driver has been told to wait at this bus stop for a short time to help even out the service. We apologize for any inconvenience to your journey. 134 to Warren Street. חזור מהפסיכולוגית. בסדר, קצת... לא יודעת הכל, לא הכל כזה, אבל... כן, סיימות. לא, סיימתי את זה, אבל אני כאילו מתלבטת אולי אני מנסה למצוא כמה אנשים שם בלינקדאין, לנסות לראות לא רשמתי Kentish Town Station אני כזה to address את המכתב ולא בא לי כאילו אומרים שזה המצב באופן כללי שנסות למצוא למי צריך כזה לשלוח את זה, וזה מראה על זה שאתה חככת על החברה ואתה יודע קצת מי אנשים וגם יותר פרסונלי אז כזה ניסיתי למצוא אנשים כזה, למצוא אותה כזה HR אבל לא פחד צריך למצוא ומצאתי איזושהי סוכנת שם שכאילו התחילה שם כאינטרס שלחתי לה הודעה בלינקדאין והיא תענה לי שבוע הבא זה, יש עוד איזושהי פגישה, זה נראה לי כזה שבוע הבא אני אתחיל לעבוד כן
הלכתי את זה ביום יום שני. כן. כן, לא, קצת דיברתי עם הפסיכולוגית על זה, שזה נורא עניין כזה בלחץ. כזה שנים ממש הרעה אותי, כאילו כזה. כי כאילו, את יודעת, ניסיתי גם להתייעץ איתה על XYZ ועל מה כדאי לעשות, גם טכנית וגם זה, וכאילו את מכירה את זה שכאילו את מרגישה שהעצה שנותנים לך רק מערערת, והיא לא אומרים לך. וזה כזה, קצת מייס אותי. כאילו שלחתי כבר ביום שישי הרי, ושלחתי את זה לפי ההוראות שלהם, ואני ספציפי שזה כאילו של הסוכנת שהיא תחת הסוכנת. כאילו יש את הסוכנת הראשית, ואז יש סוכנת הראשית. אני חושבת כאילו סתם, אני אתן לך את זה, וזה מסכנת, ומה אין לי אמרת. ואז גם כזה פתאום התחלתי לחשוב שאולי זה לא היה נכון לפני שחילמתי את ה... גם היא כזה אמרה לי שאם אני כשארכת לה, אז לעשות את הכל לא בקוביץ, אלא לעשות את הדומי ולצמצם ממש. ואז אמרתי לה, תקשיבי, אני כאילו לא רואה איך אני מצמצם את זה. בטח לא עם זה שביקשו כאילו שאני מדבר את הסברים, כאילו, אני לא רוצה לא לפולו. אם אני שולחת את זה ישיבות לדומיה, אז זה עוד יותר צריך להיות מדויק. אני לא רוצה שלא לשים לא לפרט כל הדברים שלי כשהוא מדבר. מה כאילו... אז היא אמרה לי בסדר, תשלחי לי, אני אעבור על זה, אני אעשה לראות את מה שאני רוצה. ואז כזה שלחתי לה, והיא החזירה לי בחזרה, וזה פשוט כאילו... אני לא אומרת שזה... לא, כי זה קודם כל ממש לא הסטיין שלי, קודם כל זה ממש לא כשהיא שמה את זה פשוט בצ'אט שלי. אז כאילו, עכשיו, אז גם זה מעצבן אותי. כאילו, אם אין לך זמן, אם אין לך כבר, אז אל תעשה את זה. זה אחד. אבל כאילו, הדבר שלי זה כאילו, את יודעת, ההתחלה שלה, Walk 3, 4, 2, Warren Street.
קיצר, סתם, הפרקים שלנו שאני, נגיד, שהיא עזרה לי עם ה... כבר עברה לקורות חיים שלי ונקרא לי איזושהי אהבה של כזה לשנות בקורות חיים, ב-work experience, לחלק את זה ל-responsibilities ו-achievements. היא אמרה לי כזה להנחיץ הרבה יותר, להגזים הרבה יותר, וכאילו... זה לא הסטייל שלי, זה לא כאילו... אני יודעת, אבל כאילו מה שקרה, זה שכשאמרתי לה שאני לא עשיתי את זה, עשתה לי ממש מצוף. עכשיו כאילו, את לא עברת את הנסיצה, ואז נעשו לי פרצות שאני לא קצת פרצות את זה.
134 to Warren Street. Terminates here. Please take your belongings with you.